חייבת במזוזה, אומרת המשנה. וכי אישה לא צריכה לזכור את הקדוש ברוך הוא, בשעה שנכנסת ויוצאת, שהרמב״ם כותב, זה עיקר המצווה של המזוזה, לזכור את הבורא. לא כמו שכותב הרמב״ם, לא כמו שחושבים הפתאים, שעיקר המזוזה זה לשמור, זה תוצאה, זה לא סיבה. המזוזה באה להזכיר את הבורא. שמע ישראל, מה כתוב במזוזה? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. להם שמעת שמע מצוותה שאנחנו מצווה אתכם, קבלת עול מלכות שמיים, קבלת עול מצוות. שם את זה בפתח. נכנס, זוכר את הקדוש ברוך הוא, זוכר את המצוות שלו. יוצא, זוכר את הקדוש ברוך הוא, זוכר את המצוות שלו. קבלת עול מלכות שמיים, קבלת עול מצוות, זה המזוזה. שם ידוע על המזוזה, ונזכר. יש בורא עולם, הוא אחד יחיד ומיוחד, הוא ציווה אותי על המצוות, אני ירא את השם, אני אוהב את השם, זה המזוזה. ממילא, תוצאה של זה, שמירה. זה שהגמרא מספרת לנו מאונקלוס, אונקלוס הגר, שלח, מלך רומי, שלח גדוד של חיילים להביא אותו חזרה, הוא הלך להתגייר, הוא היה בן אחותו של הקיסר. כשיצא בדרך, שם את הדלת היד של המזוזה, אמר להם לחיילים, אתם יודעים מה זה? אמרו לו לא. הם כבר, אחרי שכבר גייר גדוד ראשון ושני, אז המלך אמר לו, אמר לגדוד, לא תדברו איתו מילה. ואמרו בסוף, כל הצבא הוא יגייר. אז הוא לא דיבר, לא רצו לדבר. אז הוא שם להם את היד על המזוזה, אמר להם, אתם יודעים מה זה? אמרו לו, לא, מה זה? אמר להם, תגידו, מי שומר על מי? המלך שומר עליכם ואתם יושבים בבית, או המלך יושב בבית בארמון שלו ואתם שומרים מבחוץ? אמרו לו, המלך יושב בפנים ואנחנו שומרים בחוץ. אמר להם, אנחנו היהודים, אנחנו יושבים בבית והשם יתברך שומר עלינו מבחוץ. מה אתם אומרים על זה? כולם חזרו, התגיירו. אז אם כן, אתה רואה מפורש בגמרא שהמזוזה זה שמירה. אז מה הרמב״ם כותב לנו, זה לא שמירה. לא חושב שזה לא שמירה, רק לא זה העיקר. לא תחשוב שזה הסיבה שהתורה נתנה לך מזוזה. לשמור, אלא זה התוצאה. יש לך מזוזה, יש לך שמירה. היה פה, אתם זוכרים, שהיה, כשהתחילה המלחמה בארץ, אז פה הייתה אנטישמיות גדולה מאוד, פרצה ברחובות, אנשים פחדו. כמה אנשים שאלו אותי, מותר להם להוריד את המזוזה? לא אחד ולא שניים שאלו את השאלה הזאת. אנחנו מפחדים, שכנים שלנו, יש לנו מזוזה, האם מותר לנו להוריד את המזוזה? אמרתי להם, לא. הקדוש ברוך הוא שומר עליכם. בלי מזוזה אתם בסכנה. עם מזוזה אתם שמורים, הקדוש ברוך הוא שומר עליכם. אתם לא צריכים לפחד. לא לפחד. אסור לפחד מהגויים. ללכת בדרך ארץ, לא להתגרות בגויים, אבל גם לא צריך לבטל את המצוות בשביל זה. לא היה באמת שמד, סכנה, בשעת השמד גם כן, אם היה שמד, אז לא מבטרים אפילו ערכת המסנה, מוסרים נפש, אם היה שעת השמד. אבל לא היה גם זה וגם לא היה סכנה מוחשית. היה שנאה וגלי שנאה שהתפרצו בראש כל חוצות. אבל זה ידוע שעשיו שונא ליעקב, זה לא חדש. וידוע עשיו שונא ליעקב. הם לא שונאים אותנו בגלל המלחמה, הם לא שונאים אותנו בגלל המצב בעזה, הם שונאים אותנו מהר סיני. למה נקרא שמו הר סיני? שירדה שנאה לעולם, לאומות העולם לישראל. עשיו שונא ליעקב. לא יעזור ליהודים שמנסים להידמות לגויים,